שלום. שלום. יש איזה אכתרי, אגסים? כן, יש את... בקבוקי פלסטיק? פלסטיק רצית, אוקיי? כן. כן, פלסטיק. הללויה. הפעם אני לוקח שני ארגזים. זה 36 כל אחד? סבבה. מה זה זה? נתח טרי. זה טעים. מה זה? זה לא, זה ספרייט של הגרוזינים, אבל לא בטעם לימון. טעם אגסים, הרבה יותר טעים. הרבה יותר טעים מספרייט, אחד? 36 שקל? שישייה? כן, אבל זה ליטר. אבל זה לא ליטר וחצי, זה ליטר אחד. אין... 6 שקל יוצא אחד. 6 שקל. אבל טעים שווה כל אגורה. מקבלים כבר אשראי או רק מזומן? רק מזומן. מה, בסדר? 36? כן, רגע. 20. ושתיים, אז... הרבה זמן אולי. הרבה זמן. רבותה. רבותה. איפה אני יכול להיות? חיים. זה קשה גם לבוא לפה, את יודעת. עם אוטו אין חנייה. מה? אני לא. אבל הרבה אנשים רציתי שיבואו לפה. הם אמרו, קשה להגיע. עם אוטו זה גיהנום להגיע לפה. לא רק חנייה, גם בכלל לעבור פה. מקולת ליד הבית שלי, רציתי שהם יביאו את זה. אבל... בחולון. 72. רציתי שהם יביאו את זה. שיביאו גם בריזר. בריזר עד עדיין 210 לארגז? כן. איפה רואים את כל... יש לכם מחירון פה? איך אפשר לדעת מחירים של הכל? מחירון... יש לי חברים רוצים לדעת כמה עולה פה. מתי אתה בוא? אני אביא לכם. אין לכם... עכשיו אין חדש. איזה עוד דברים יש לכם פה ב... פריגת כמה עולה? שמונה. אבל על ארגז פריגת יש הנחה או משהו? כמה עולה ארגז פריגת נגיד? 80 שקל. ארגז. ארגז של 6? 12. 12 בקבוקים? כן. יש גם ג'אמפ שהוא ג'אמפ יותר זול, נכון? פריגת הם הכי יקרים. פריגת... אני רוצה שחברים שלי פה יקנו עוד דברים, בירות יש לכם פה, הכל מה, וודקה. רוסקי סטנדרט, כמה עולה? איזה ליטר או... הגדול 75 שקל וליטר שלם, כן? לא, לא יקר. אין לכם איזה אתר באינטרנט שאפשר לראות את כל המחירים, נכון? מה? אין לכם איזה אתר באינטרנט שאפשר לראות את כל המחירים? את המחירים שלכם, את ה... יש לכם איזה אתר באינטרנט, משהו שאפשר לדעת כמה עולה? אין. אז ארגז בריזר של 24 זה עדיין עולה 210 שקל. מה? ארגז בריזר. בריזר, 210 שקל, כי זה מחיר טוב. אחלה, כן, אני קניתי, עדיין לא גמרתי את מה שקניתי.
על האופניים קשה לקחת, זה הרבה. גם, גם בריסו? מה אתה, מה זאת אומרת סוגרים? חמש סוגרים. בוקר, עשר בודיה, כל יום, חמש סוגרים. אה. לא, חמש שעה. אה, לא הבנתי, אתם... בוקר, עד עשר עד חמש עובדים רק. עשר עד חמש עכשיו? עובדים כל יום. מי עשר עד חמש? ויום שישי גם? יום שישי, השבוע עד שתיים וחצי סוגר. אבל יום שישי רגיל? כל יום, בוקר עשר, מ-10 עד שלוש עד ארבע. סבבה. טוב, שאני במקרה, היה לי ענייני בתל אביב, אז... טוב, בוץ דרובה, לסבדניה. Damn.